הרצון שלכם לתת ולהעניק לילדים. זה האור שאתם מביאים איתכם לבית הספר. ואכן, במסדרונות מזהים את האור והאמונה שלנו ביכולת להפיץ אור זה, וזאת היא הדרך הטובה ביותר להנחיל ביטחון עצמי לילדים ולהגביר אצלם את האמונה בעצמם וביכולתם להצליח ולהתקדם. לשמחתנו יש לנו שיתוף פעולה מבורך עם אגף החינוך בעירייה, וגם מפגש בוקר זה נערך ביוזמתה ובביצועה של ציפי בר שטרית. ודאי מאמינים. המורה צריך להאמין בבית הספר, מערכת החינוך האחרים. לפעמים זה לא הולך שכולם, יש הרבה, זה לא אחד לאחד, ואז לפעמים אותו גמלאי, אותו ידיד לילד, אתם באמת מאמין בו, וזה מעלה אותו, אותה למעלה. זאת אומרת, זה הדבר שאין לי ספק, אין סטטיסטיקה כמה התרוממו ילדים בזכות הסיוע, אבל זה הולך, עובדה שאתם מאמינים בו או בה. אז פה, זה גם מעבר למה שאתם עושים כל שבוע, אני מצדיע לכך, לא הערכה, וקודם כל אני מניח שאף אחד לא מזוכיסט פה, זה גם עושה לכם טוב. אבל לא עושה, בטוח, אבל לא טוב, כיף. זה נכון, אני יודע, אבל אני בטוח בכך, אבל כמובן שגם לא רק מה שהילד מצליח בזכות השיעור והעזרה, אני אומר לכם, שלא יודע כמה יוצא לכם להיות בקשר אחר כך, שהצעדים האלה זה דחיפה רצינית קדימה וחיובית לאותו ילד או ילדה, שנעזר במישהו מכם. זה דחיפה שאולי בלי זה, אולי בלי זה לא היה מצליח. זה... ראש העיר והמכובדים עזבו והמשיכו לעשייה, אבל לנצל את ההזדמנות, פשוט לנצל את ההזדמנות ולומר לבת עמי מזל טוב. בת עמי, למי שלא יודע, היא מתנדבת ברמת גן בקבוצה רמת מהיום הראשון, כלומר לפני 10 שנים בערך, שהיא הביאה איתה כבר ניסיון של התנדבות עוד לפני ידיד לחינוך, ורק עכשיו, היינו צריכים לחכות בסבלנות שיבשיל הרגע כדי שהיא תיכנס לנעליים של הריקוד, והנה היא עשתה את זה, וזה יוצא במקביל ליום הולדת עגולה, יפה ומכובדת, אז תחליטו אתם אם זה 50 או 60, ותמצאו את ההזדמנות להגיד לה מזל טוב. החלטנו איך ומתי, לא תמיד כולם יכולים, נעשה סיור בכמה מוקדים, יש הרבה מה לעשות, אבל לפחות בכמה שעות שתראו כמה דברים חדשים ותראו, ותמיד יש גם הצעות. אין לי ספק שזה גם יראה לכם שיש לכם חלק מעשייה באמת גדולה וחשובה ואתם חלק ממנה. עכשיו... בשנת 167, לפני הספירה, החל המרד של החשמונאים ביוונים.
מה שהיוונים עשו, הם טימאו את המקדש. הרומאים, לעומת זה, החריבו את המקדש, אבל היוונים טימאו את המקדש.